אב הטיפוס והמודל הבסיסי לקינות זה מגילת איכה. מגילת איכה היא מגילת קינות, אנחנו אומרים אותה בתחילה תשעה באב כקינה הראשית והמרכזית בכניסת הצום, וגם הקינות שבבוקר במידה רבה מבוססות המגילת איכה, הן לוקחות נטביות לשון משם כמובן, והן במידה רבה בנויה על מודל של מגילת איכה. לכן, כדי להבין את מבנה הקינות, אז הווה ונתעמק קודם כל במבנה של מגילת איכה, שהיא די ברורה ומסורטטת, ולאחר מכן נבדוק מה קורה בקינות. מגילת איכה, וזה דיברנו ביחידה הקודמת לגבי מגמת הקינות, מגילת איכה היא בעצם מגילה של בכי, של קינה, היא באה בעקבות החורבן, בשום ביניכם במדרש, וכי בוכים על המת קודם שימות, אלא זה הבכי והקינה על החורבן. ירושלים מתחילה כאלמנה. ולכן אני רוצה להתמקד בסדר הזמנים והתכנים של מגילת איכה, להבין מה קורה שם. מגילת איכה מבחינת הזמן אינה מתחילה בחורבן. היא מתחילה בשנים של אחר חורבן. שנה, חמש שנים, עשר שנים, אנחנו נמצאים בשש אחרי החורבן. איכה ישבה בדד, היא כבר בודדת, הקרב נגמר. זה לא הסרטונים שאומרים את המקדש עולה באש. אלא מדובר במציאות של האחר מכן. במונחים שבו של יחיד, זה לא כאשר האדם נפטר, עומד או נהרג, אתה תמצא כאן מאחר כך שאתה יושב לבד ומתאבל בלעדי הנפטר. איכה ישבה ודד, העיר רבת ים, הייתה כאלמנה, בכל תבכה בלב דיבתה, לכי הנה מנחם מכל אויביה וכו'. קלטה יהודה מיון מרוב עבודה, היא ישבה בגויים, אנחנו כבר אחרי הגלות, כבר נמצאים בגויים, דרכי ציון אבלות, מבלי בהם מועד, כל שירי שאומים, כאמור, זה חמש שנים אחרי החורבן, שבע שנים אחרי החורבן, כאשר עקבות החורבן, זה מה שהנביא רואה. הוא מדבר על דרכי ציון אבלות, שירי שוממים, כהני הננחים, הצרים עלו לראש, ויצא בת ציון כל הדרה, וכולי. חטא, חטא ירושלים, כן נידה יתה, מדובר במציאות של אחר החורבן. שעכשיו נדע בשיחתה אז, שעכשיו מזלזלים בה, גם היא נאנח ואתה שוב אחר וכולי. זה איכה פרק א', כחלק מתהליך האבלות, תהליך הבכי, עכשיו א' הוא מתאר את המציאות עכשיו, הוא מתאר כרגע את מציאותו, או את מציאות ציון, כאבלה, כאלמנה, כנידה. זה תיאור מציאות העכשווית. כמו אדם שיושב שבעה, הוא מתאר כרגע את בדידותו, מתאר את העובדה שכרגע שהוא יתום, שהיא אלמנה, שהוא אלמן, מתאר כרגע את הבדידות ואת הגולמודיות בעקבות האבידה. אחר מכן, כמו שאנחנו פוגשים הרבה מאוד פעמים בבתי אבלים, שולחים לכם אנשים שיושבים שבעה, הרבה מאוד פעמים, השלב הבא זה לחזור ולתאר את מה שקרה. לחזור לספר את המחלה, את הפטירה, את כל התהליך. ככה גם ירמיהו חוזר בפרק ב' לחורבן. עכשיו הוא נוסע בזמן אחורה, הוא לא חמש, שבע שנים אחרי החורבן, הוא נוסע אחורה בזמן, הוא מתאר את החורבן. עכשיו, פרק ב' מתאר את החורבן, וגם פרק ד'. אבל יש חלוקת עבודה ביניהם. אני מדבר כרגע על דרך הרוב. לא שאין שום פסוק כזה בפרק, לא שאין פסוק אחר בפרק ב' או פרק ד', אני מדבר כרגע על דרך הרוב. דרך הרוב, פרק ב' מתאר בעיקר את אובדן וחורבן המקדש. ואילו פרק ד' מתאר את חורבן עם ישראל. את ההרג, שנעשו את הסבל ואת האיסורים שעם ישראל סבל.
בשום פסוק אחר, לא במגילת איכה, על בית ישראל ועם השם כנפו בחרב, יש בעצם שני מחייבים לאבלות של תשעה באב. מחייב אחד זה חורבן המקדש, מחייב שני על בית ישראל ועם השם כנפלו בחרב. וכאן חשוב להדגיש, כמו שקוראים קריאה, הספר תורה שנשרף, כמו שקוראים קריאה, מי שראה את המקדש וחורבנו, ככה קוראים קריאה, כישורים, יציאת נשמה, ככה קוראים קריאה, קשורים טבח ביהודים, ובעצם יש פה שתי מחייבי אבלות. המחייב הראשון, שהמקדש מטופל בפרק ב', אני עובר לפרק ב', בקיצור, השליך משמיים ארץ תפארת ישראל, מקדש, ולא זכה אדום רגליו, אדום רגליו, מה הוא לא זכה איזה אדום רגליו? הכוונה כמובן בית המקדש, שמיים כיסי וארץ אדום רגלי, איפה השכינה בארץ, איפה אדום רגליו, המקדש, זכה אדום רגליו עם הפור, פילה ולכת קונות יעקב, וחילל, חילול המקדש, חילל ממלכה ושרי, נחזור לזה עוד מעט, עכשיו אני מדלק פה קצת, באוהל בת ציון שפך כאש חמתו, מה זה אוהל בת ציון שבו שפך כאש חמתו? כל המקדש שעולה באש, ויחמוס כגן סוכו שיחית מועדו, שיחית מועדו הכוונה אוהל מועד, כגן סוכו זה גם כן כלי אחר למקדש, שיקח השם בציון מועד ושבת, זנח השם מזבחו, נהיה מקדשו, כדאי פה לציין שהמזבח הוא מקום השעת שכינה עצמאי מעל ומעבר למקדש, זנח השם מזבחו, נהיה מקדשו, כל נתנו בבית השם, כיום מועד, חשב השם להשחית חומת בת ציון, תבוא בארץ שעריה, אוקיי, בקיצור, מדובר בו בראש ובראשונה, על חורבן המקדש. בהמשך מדובר גם בסוף פרק ב' על על הסבל היסורים של עם ישראל, וזה בעצם משמש כמעבר לפרק ד'. מה קורה בפרק ד'? פרק ד' מדובר על הסבל, תיאורים מחרידים ומזעזעים של הסבל היסורים שעברו על יהודים. נקרא פה פסוקים בודדים, כאילו נכתבו בגטאות, לא כאילו, נכתבו בגטאות של פעם, של זמן חורבן המקדש. טובים היו חללי חרב, מחללי רעב, שם יזור ומתוקים מטובות שדי, חשך משחות אורם, לא ניקו בחוצות, צפד אורם על עצמם, יבש היה כעץ, ידי אנשים האחרונות בישלו ילדיהן, נאו עברים בחוצות, נגועלו בדם, תהיו גרפי ומזעזע, ולא יוכלו יגעו בלושהם, סורו תמי קראו למו, סורו סורו, אל תיגעו, כי נצו גם נעו, אמרו והגרים לסוף ולגור, וכו'. ואני חוזר לפסוקים, בסוף פרק ב', שמהווים מעבר בעצם פרק ד', שפחי כמיים לבכת בפני השם, סייב כפייך, נפש עולליך, עטופים ברעב בראש כל חוצות, ראה השם מביט על מי עולת הכהן, דרוכה נשים פריאה מלאי טיפוחים, מקדש השם כהן ונביא, שבו לארץ חוצות, ונער וזקן בתותי ובאחורי נפלו וחרב, הרגת במפך, טבחת, לא חמלת. בתווך פרק ג', פרק ג' עוסק בצידוק הדין, בהתמודדות עם עונש עם ישראל, עם עשה ויסורים, איך הקדוש ברוך הוא מביא עם ישראל כאילו צרות, כאילו ייסורים, בעצם היה אלוהי החורבן, מה זיקתנו, איך יכול להיות שקדוש ברוך הוא פוגע בנו כל כך קשות, פסוקים מעלים, שאלות סגנון ספר איוב, על הקדוש ברוך הוא שדרך קשתו ועצבני כמטרה לחץ, הביא חילותיי בני השפטו, הייתי שחוק לכל העמים, נגדנו כל היום, איך הקדוש ברוך הוא יכול לעשות לי את זה, ההתמודדות הנפשית, זה פרק ג' שהוא בא בתווך, בין ב' לד',
באיזשהו מקום, האבל צריך לעצור שנייה, לשאול, לא רק לתאר, אלא גם לשאול, זה חלק מהחוויה הנפשית של האבלות. עכשיו מגיע פרק ה'. פרק ה' שונה מכל שאר ספר איכה, זה קל מאוד לראות את זה. כל הפרקים הראשונים, מבנה א' ב', א' ב', ג' ד', הם בא' ב'. לעומת זאת, פרק ה' בלי א' ב'. מעניין שרש"י בתחילת מגילת איכה, מדבר על פסוק בספר ירמיהו שמדבר, ונוסף להם כהנה וכהנה, רש"י מדבר שם שלוש כרגע שלוש. דהיינו, שלוש א' ב' בפרק א' ב' ד', שלוש א' ב' בפרק ג', וזה מתאר לפי רש"י את מבנה הספר מגילת איכה. מה קרה לפרק ה', זה מחוץ למבנה בכלל. זה נספח. ובעצם פרק ה', הוא באמת מתאר, הוא מובדל צורנית כמובן, ויתרה מזאת, הוא מובדל גם נפשית. מה ההבדל? פרק ה' איננו עוסק בתיאור הסבל באותו דור. פרק ה' מפליג הרבה שם קדימה. הנביא בנבואתו מתאר את העולם כבוא מאות שנים. פרק ה' מדבר לא עכשיו תרקי צנע ולוד, שערי השוממים, הייתה כאלמנה, בחוד יפקה בלילה. לא, זאת האבלות המיידית של אותו הדור. פרק ה' מתאר את אורך הגלות ואת החורבן המתמשך. נחלתנו נפחה לזרים. עכשיו אני אקח את הפסוקים היותר משמעותיים לזה. אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו אתם סבלנו. אבותינו דור חורבן כבר מזמן מת. מדובר על אבותינו חטאו ואינם, אנחנו דור חדש, כעבור עשרות דורות, מאות שנים, אבותיהם סבלנו. שיר עוד טיפה. למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים. פרק ה' עוסק בעתיד הרחוק, כאשר חורבן יהבה הרחוק. והוא מתאר את התחושו דאז. כל זה הזכירה על קצה המזלג, וממש הקצה המזלג, של מגילת איכה. עכשיו, איך זה מבטא בקינות? הקינות הולכות באותו מתווה בדיוק. הקינות כאמור לא נועדו להיות מחשבות תיאולוגיות על החורבן. הקינות נועדו לבטא את הבכי ואת הצער ואת הכאב על החורבן. מבחינת קדוש כשלבדי בית המקדש בימיו כאילו חרב. ולכן הקינות מנסות להמחיש ולהחיות נגד עינינו את האסון, שנרגיש כאילו זה קרה לנו, זה הפוך את זה משהו ביותר מוחשי, לקח את האבלות הישנה ולהמחיש אותה עבורנו, להפוך אותה לאקוטית וכואבת, והיא הולכת בעצם אותו מתווה. הקינות פותחות לא בתיאור החורבן כשעצמו, אלא בתיאור העולם שאחרי החורבן. אני מתחיל פה מהקינה הראשונה. על פני פירת נובצו חסידיה, פלגי סוף זכה כהרו יסודיה, מתואר עם ישראל בבבל כבר. לא מספרים את ירושלים, לא מספרים פה איך הקלגסים הבבליים מתנפלים על מקדש, מסופר עם ישראל שכבר בהר נהר פרת, אחרי שהגלו אותו, על הסבל שהוא עובר בגלות, על הזיכרונות המרים, ועל הדמעות ששם, פלגי סוף זכה, אני זוכרת את ים סוף שם בבבל, כהרו יסודיה, פחר וכולי, תבוא לצער אשר קילנו, למבוא חימת בחימה ניהלנו, עד לחלך וחבו הגלנו, כל מקומות במסופוטמיה, מקומות שכבר רחוקים מציון, אלא רמה בן אחר כולנו, זכרו השם מה היה לנו אז, דהיינו, מדובר פה בכאב שחווים כבר בגלות. וזה חוזר, עכשיו, זה לא רק בקינה הראשונה, זה בעצם, שמה, שלוש הקינות הראשונות. אני קופץ פה לקינה שלישית. אני
אתה אוהלי אף פדני בצלמוות, עטוסה ושכונת חצלמוות, את הפתח חכים למוות, הם מגבר יחב לי למוות, איילותי לזאתי טלתי לחזות, איומתי בכל שאומרת, תהיה שנה הזאת. מה הוא אומר פה? הוא אומר, זה עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. אני נושא עיניי למרומים, כי כל שנה אני מצפה ששנה הבאה בירושלים. ועוד שנה עוברת, ואני אומר, עוד פעם שנה הבאה בירושלים, איומתי, מה היום כל כך? כי בכל שנה אני אומרת, השנה הזאת ועוברת עוד שנה. דהיינו, כמו זה לא שנת החורבן, אלא השנים של הציפייה של אחר החורבן. ומה שציטטתי קודם, הוא מתאר את מצב הייאוש אחרי המכה. מה זה להיות בגלות בעולם בלי מקדש? אתה אוהלי אבדנו בצלמוות, בעצם רצון, נעזוב את העולם, לעולם אין טעם. מזכיר מאוד את פרק הייאוש הגדול בתחילת ספר איוב, בתגובה הראשונה של איוב למכה שהוא חטף, הוא פרק של ייאוש. גם פה, אתה אוהלי אבדני בצלמוות, עטוס ושקעת חצלמוות, רצון, שאיפת משאלת מוות. תפה את המחכים למוות, אני רוצה להצטרף, את הפה זה להצטרף. רוצה להצטרף למחכים למוות. הוא בעצם מתאר פה כאמור את החורבן במלוא עוצמתו הנפשית, לאחר זה כבר התרחש. אני חוזר לפיוט השני, גם שם, זה השורה האחרונה בפיוט השני, זוכרי ביותי יושבת בשבה בירושלים, ועכשיו כאמור אני אחרי החורבן. שלוש הקינות הראשונות בעצם באות לתאר לא את החורבן עצמו, אלא לבטא את הרגשות שבעקבות החורבן. מה זה להיות בנהר פרת? מה זה להיות ביוש העמוק? מה זה לשבת ולזכור זוכי ביותי יושבת בשבה בירושלים? איך התחושה עכשיו של להיות בגלות? זה כמו מקביל לאחר פרק א', וזה השלב הראשון. אנחנו מבטאים את הקשיים ואת הבכי של מציאות הגלות, איומתי בכל שנה, אומרת, השנה הזאת. כאמור, זה בעצם דומה לאחר פרק א'. אחר מכן, עוברים מדבר באמת על חורבן המקדש, ופה אני מדבר בעצם על קינות, שמונת הקינות הבאות, שהן עוסקות בראש ובראשונה בחורבן המקדש, ומנחירות המעבר לאיכה פרק ב', זה מאוד בולט בקינה הבאה, דיין לקינה הרביעית, איכה תפארתי מראשותה השליחו, נהיינו, זה כמובן נפנה אותנו לפרק ב' בסוג א', השליח משמיים ארץ, תפארת ישראל, וכאן מתחילים, כאן מתחילות הקינות שעוסקות בחורבן עצמו. לא אכנס כאן לכולם, אבל הם, כשאתה מתחיל לדבר, אחד תיבותים או שאתה השליחו, ומתחילים לדבר פה מעל המקדש עצמו, והחמוס פינת צדק מלאה, המקדש, גן סוכו, והחמוס כגן סוכו, ותבוא נקסור עובדי דוכני, דהיינו, החלק לא קטן מהקינה פה מבוסס עליך, פרק ב' גם במטבעות הלשון. עכשיו, אני יודע, אני אקח כמה דוגמאות נוספות. אני פה בקינה, אחת הקינות בהמשך. אוהלי אשר תאהבת, המקדש. אוהלי אשר תאהבת זה המקדש, עד לא בראשית עם כיסא כבוד לצרפו, הפניה לגמרי בפסחים שהמקדש נברא קודם בריאת העולם, אז אוהלי המקדש, שעוד לפני בריאת העולם, יחד עם כיסא הכבוד, נברא לפני בריאת העולם. אולי אשר קוממת לאיתני, דהיינו האוהל שהראית לאבות, שקדוש הוא גילה להם את הר מוריה משמעותו, אולי אשר פצמן לציר, למשה רבינו, החזון המקדש, וכן הלאה, דהיינו, בעצם הקינות על חורבן המקדש, פשוט נחזיב עוד נקודה, זה לא רק על חורבן המקדש, זה על חילול המקדש. ובעצם מצרפים ומדברים, כפי שאיכה מדבר, הוא לא רק חורבן, אלא חילול. וזה בא לידי ביטוי בקינה מסיימת את החטיבה הזאת,
שמבססת הגמרה עוצמתית ביותר, מסכת גיטין, שמבססת דווקא על חורבן בית שני, וזה הקינה של טיטוס, שלוקח חרב, נכנס תוך קודש הקודשים, ודוקה את הפרוכת, ולאחר מכן שוכב שם עם זונה על הפרוכת, בשביל לחלל את המקדש, וזה כמו אחד הקינות העוצמתיות ביותר, בקליל, בלשונו, כמו הקלה והפשוטה, זכוית אשר עשה צער בפנים, כאן בפנים, שלף חרבו בא לפני ולפנים, נחלתנו בית כתימי לחם הפנים, וגידר דקר, פרוכת בעלת שתי פנים, גילגתי פה טיפה, אבותינו זרק הכניסו בחורה וחלה אש נדב ואביהו, וזה צועה זונה הכניס ונכווה באש, וכולי מדובר פה כאמור על חילול המקדש בידי אותו רשע. אז כמו כל חטיבה עושה חורבן מקדש, וחילולו, כמו איך הפרק ב', אבל צריך לצרף לפה נקודה נוספת, לא רק חילול המקדש, אלא כל דבר שבקדושה. גם בגילת איכה כבר מדבר חילן מהמלאכה ושריה, ונעץ בזם הפור מלך וכהן, ואיכה גם מדבר על כן, סליחה, עכשיו, וזה יש לנו גם בחטיבה הזאת. החטיבה הזאת עוסקת לא רק בחורבן המקדש, אלא כל דבר שבקדושה. כן, יש לנו, הקינה הראשונה של החטיבה הזאת עוסקת בחורבן המקדש, הקינה השנייה עוסקת לא במקדש, אלא בכהנים, זה הקינה שמתארת את כל חורבן משמרות הכהונה. מדוע? זה בעצם מסיבה כפולה. כל עוד משמרות כהונה הייתה ציפייה שהמקדש ישוקם במהירות, שיקום המקדש בעצם יתקן במידה לא מבוטלת את החורבן, ייבנה מהר, וחורבן, משמרות הכהונה ואובדן הכהונה בעצם אומר, הייאוש שאובדן המקדש מצד אחד, שמקדש כבר לא אין ציפייה לבניין מהיר. אגב, יש ראשונים טוענים, אסמך, דיוקים, מבוססים בסוגיות, שיש כמה סוד שם אחרי המקדש, נהגו דיני תומה וטהרה, כי ציפו כל הזמן למקדש להיבנות ולרלוונטיות של דיני תומה וטהרה. אבל דבר נוסף, אחד מביטויי הקדושה בעולם, אחד מהכתרים שקדוש הוא קטן עם ישראל, כתר כהונה, זה קטע של קדושה בפני עצמו, וקידשתו, יש קדושת כהונה. חילול קדושת הכהונה זה חלק מהמוטיב של תשעה באב. חילול כל דבר שבקדושה. אותו דבר, מיד אחר מכן, הקינה על יושיהו המלך. שוב פעם, לא רק קינה על אובדן הזדמנות, ועוד צעד לקראת החורבן, אלא גם קינה על חילול קדושת המלכות, חילול מהמלכה ושריה, אובדן מלכות בית דוד. בעצם הפייטן פה מדבר על לא רק חילול הכהונה, אלא גם חילול המלכות. יש קטע כהונה ויש קטע מלכות. למען האמת, יש קטע שלישי, קטע תורה. אנחנו אומרים קינה אחת על חורבן התורה שלי סופה באש. יהיה הרבה היגיון לשים את שלי סופה באש כאן, ולא במקום שהוא נמצא בסוף הקינות, ודווקא כאן, כשמדברים על חורבן וחילול, קטע כהונה וקטע מלכות, לצרף לזה גם את חילול כתר תורה. זו החטיבה השנייה. החטיבה השלישית, כמגילת איכה, עוסקת בצידוק הדין. אלו הקינות שבאות, שמתחילות, מיד אחר הקינה טיטוס, זה מתחיל אם תוכל נשים פעם עוליתי בכל עד אליי לי, דהיינו תיאור הסבל. הקינה הזאת מסתיימת בשאלה איך קדוש ברוך הוא יכול לתת לדבר כזה לקרות, או בדוסיח יותר נכון מהקדוש ברוך הוא עם ישראל, למה זה קרה, ורוח הקודש למולם מרים,
משהו קראו מודיעים, את אשר עשו לא מודיעים, זה כמובן איך הפרק ג', אנחנו פשענו מרינו, אתה לא סלחת, אם תוכל אנשים פריאה משמיעים, יורג בגלל שהם כהן ונביא לא משמיעים, זה המחש של פרק ג' שחטאינו, ולאחר מכן שעת צידוק הדין, למה בני ביה החילו שמח, למה דדנים צריכו, למה חש ולא ציגוי, למה יזמו מואבים המונים, ובסוף אותה קינה, אתה צדיק כל הבא, לך השם הצדקה וצדיקך בחיבה, מעניין מאוד המילה פה בחיבה, צידוק הדין, לך השם הצדקה, וכל זאת באתנו בחובה, דהיינו כמו איכה פרק ג' אנחנו שאנו מרינו, פיינו את עשי הרעות והטוב, ואז בא לך השם הצדקה ומשת הפנים, ובסופו של דבר מסתיימת פה החטיבה הזאת שמגיע איכה פרק ג', ואז אנחנו מגיעים לצרור קינות על הסבע, אני מתמקד כאן כרגע בעיקר בחטיבה, בארבעת חמשת הקינות, שאחר מה שדיברתי עד עכשיו, כי אחר כך בסוף יש איזשהו, אפשר לומר איזשהו, סתם כמו מפוזרות, כרגע מדבר על הקינות, שמתחילות בקינה על עשרת הרוגי מלכות, וממשיכות דרך הקינות, הרוגי מסעי הצלב. אלו הקינות שמקבילות איכה פרק ד', אובדן האנשים, בית ישראל כנפול בחרב. לכן אנחנו צריכים לדבר פה על עשרת הרוגי מלכות. בית ישראל כנפול בחרב, ולא סתם בית ישראל, אלא המרוממים והגדולים של עם ישראל. הנשיא, תלמידי החכמים, הרוגי המלכות, מתחילים בעם ישראל כנפול בחרב. א', לאחר מכן ממשיכים לקינות על יהודים שנשחטו ונטבחו לאורך הדורות, כל הקינות המסעי הצלב שמתארות לנו בדם הנפש ממש, מפי אנשים שהיו בני אותו הדור או בני דורות סמוכים, את הטרגדיות הנוראיות שאנשים שנשחטו ומתו על קידוש השם. יחד עם זה אנחנו משלבים את הקינה על בן ובת רבי ישמעאל, שמתאר את הסבל שהיה בשעתו ברומא, שמתאר בדיוק אותו דבר, סבל אנושי שעבר על יהודים באותו הדור, ואנחנו בעצם רוצים פה לצרף את הסבל של כל הדורות. ואגב, הדבר הכי הגיוני, זה כמובן הקינות על השואה, לא לומר בסוף בתור איזה נספח, אלא לצרף אותם כאן, יחד עם הקינות למסעי הצלב, זה המשך אותו רעיון של הסבל והייסורים לכל הדורות, וזה חלק כאמור מהתורים של איכה פרק ד' שכאמור חלק מהמתארים היטב גם את הנעשה לו עלינו לפני שתי דורות ואיכה, בוודאי שמן הרוי לצלב את הפרק ככה גם אנחנו עושים בישיבה, בישיבה הנהגנו כבר לא מעט שנים לומר את הקינות על השואה בצמוד הקינות על מסעי הצלב, זה אחרי מקומם הטבעי. זה מסיים את הקינות על בית ישראל כנפול בחרב ואפשר לומר את החטיבה הרביעית. כבר רק יש כמה קינות שהן מפוזרות, מעין במיוחד שער ירקות או תרי עשר, אני כרגע מקפץ עליהן, ואני מגיע פה לקינה שמשקפת את איכה פרק ה. וכוונתי כמובן, קינתו הגדולה של יהודה הלוי, צלון אותי שלי שלום אסירייך. צלון אותי שלי שלום אסירייך מיוחדת בזה שהיא לא עוסקת בחורבן בשעתו, זה לא מדובר באדם שרואה את הציבור שלו נשחט, ולא מדובר באדם שעושה אחורה בזמן ומתאות החורבן בזמן אמת. הקליר מנסה לחזור מבחינת הדמיון והכוח המדמה, ומתאות החורבן כפי שחשו אותו בזמנו. יהודה הלוי מתאר איך ארץ ישראל נראית כעבור מאות שנים, כעבור המון דורות. הביטוי הפיוטי בקינות לפרק ה', זה ציון אותי שלי עם כל התיאורים של ארץ ישראל ומה שהוא מצא שם כאמור כעבור מאות בשנים כאשר הארץ שוממה והוא הולך יחף בארץ שמלאה בישמעאלים, בארץ שאין בה כמעט יהודים, בארץ שוממה כשהוא מרגיש בה בעצם למה לנצח תשכחנו תעזבן לאורך ימים, הדגש ארץ ישראל, פחות על המקדש, והחורבן שנגלה לנגד עיניו, זה מקביל בעצם לאיכה פרקי,
ומידה ידועה, נדמה שגם אלי ציון, כמו שמתאר גם כן איזשהו מהלך של חובן מתמשך. לסיום, הערכת בסוגריים, שאר קינות הציון במרכאות, אינם בדווקא עושה משהו, מה שרבידה לוי עשה, הם נמצאות שם בגלל משקל דומה, לאו דווקא בגלל תכנים דומים, והם באמת באיזשהו מקום, חלק מהחוליות היותר חלשות מה הקינות, יש כמובן, למעט קינה אחת, שהיא אחת הקינות העוצמתיות ביותר, שעלי סופה באש, היא כתובה באש לבנה, כתובה מרת, כמו באש לבנה יוקדת. דווקא בגלל זה, לכאורה מקומה לא מתאים לסוף הקינות. היא נמצאת שם בגלל המשקל. היות שהיא כתובה במשקל של ציונים, היא נמצאת שם. אבל למרות השימוש במשקל הדומה, העוצמה הרגשית, האינטנסיביות, הלהבות שפורצות משם, הם לא מתאים בשום פנים ועניין לכל החטיבה הזאת. כשמעתי קודם, היה הרבה יותר הגיוני, אני דעתי, נצרף אותה לחטיבה השנייה, גם מבחינה רגשית, מבחינת כמו היקוד, היקידה והשריפה היא מתאימה לשם, וגם עניינית, היא הייתה מתאימה לצירוף, לקינות על חורבן, המלכות והכהונה, לא אומרת, למעשה נמצאת, כמו שנמצאת כבר מאות בשנים, אבל מבחינת התכנים והחוויה והתחושה, באמת מקומה אינה שם, אלא מקומה מתאים הרבה יותר. זה כמו נמר בסוגיים, אבל המבנה הגדול והבסיסי, אנחנו מתחילים בתיאור החורבן מיד לאחריו, על נהר פרת וכולי, ובסוף מסיימים בחורבן, איך שנראה, כעבור מאות דורות, כאשר למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים, ולאחר מכן במנחה עושים את המעבר לנחמה, ו... אם נסיים את הבוקר בתחושה שאין מחר, אזי תבוא שעת המנחה ותעזור לנו, אבל כשאמרת הקינות בבוקר, באמת התחושה היא, כי בתוך רגועת שק על בן מעוריה, זו התחושה, עם ישראל איבד את המקדש, עולם בלי מקדש, זה כבר עולם בלי בעל נעורים, עולם בלי, בלי מקום, בלי בית המקדש, זה כמור, זה כמו חלום שהתנפץ. החלום של עם ישראל הקדוש ברוך הוא יחד במקדש, זה החלום הזה התנפץ, ולכן הקינות בסופו של דבר משאירות אותנו בנקודה הזאת, כפיתוח רגועת שק, ובמשאלה שבין השם ילכם ונשובה, אנחנו נראים כקדם, כי מוס מהסתנו, קצבת עלינו עד מאוד, וזה בעצם המבנה הרגשי והנפשי של הקינות. רק אחרי צהריים תבוא הנחמה וניסיון לצאת מזה.